מה שאני מציעה, מי שעושה איתי פעם ראשונה תהליך, אני מתחילה עם שופרות. השופרות פותחות את שערי השמיים לתפילות שלנו. המלאכים מגיעים, ואני לא אומרת סתם מלאכים כי זה פנטזיה שלי, מי שמכיר אותי יודע, הם מרגישים אותם, הם ממש מגיעים עם השופר. זה בדיוק כמו שעושים בבית כנסת עם התפילות, זה בדיוק אותו דבר, הם מגיעים. בואו כל אחד תשב בצורה שהיא הכי נוחה לה. אנחנו נעצום עיניים. אנחנו נשמע 3 תקיעות של שופר. ראשונה אנחנו מוצאים כל מה שאנחנו לא רוצים, גם מרמת הכאב, גם ברמת המחשבה, מכל דבר פשוט מוצאים. בשתיים אחרות אנחנו מבקשים. ואני את התפילות האחרונות אני פשוט מבקשת לרכז אותם ולשים אותם עבור המדינה שלנו, עבור הצבא שלנו, החיילים, צה"ל, עבור החטופים, וגם עבור עצמנו, כי גם אנחנו, גם אלה שאומנם לא נפגעו באופן ישיר נפגעו. אז אנחנו נשים את כל המכלול הזה ביחד, ואנחנו נתחשב בכל המכלול הזה. אז אני רוצה שבואו תעצמו את העיניים, מי שעדיין לא עצם את העיניים. בואו נראה אור שיורד לנו מהרקיע העליון. האור הזה עוטף אותנו בעיגול גדול של אור, אנרגיה של הבורא, אנרגיה הזכרית שלו. ועכשיו אנחנו נראה אנרגיה של אור עולה מגאיה, מהאדמה, וגם עוטפת אותנו בכדור של אור, אנרגיה של הבורא הנשי. תוכלו לראות את שתי האורות מתערבבים והופכים להיות אור אחד של זכרי ונקבי ביחד, של האינג והיאנג, של האור והחושך. אנחנו נראה את האור הזה זוהר, עוטף אותנו, ממלא אותנו באור, באהבה, בחמלה. וכל אחד יכול לעטוף את עצמו ולהכניס את עצמו לתוך מרכבה, מגן דוד תלת-מימדי, כאשר אנחנו נמצאים במרכז של המגן דוד הזה. הגנה כפולה שאנחנו עושים לעצמנו. אנחנו נראה את כל האורות שלנו מתחברים בצורה מעגלית אחד לשני. כאשר כל גוון של אור מכל אחד ואחד מאיתנו הוא בגוון טיפה שונה. כי המהות שלנו ואנחנו כאנשים שונים אחד מהשני. אבל כל אחד ואחד מהאורות האלה זוהר בצורה הכי מיטבית שהוא יכול. ואנרגיית האור הזאת הופכת להיות לכדור אור אחד. ואנחנו נראה את הכדור אור הזה הולך ונמצא מעל אבן השתייה בירושלים.
מרכז אשר מחבר את כל שלושת הדתות הגדולות, אשר כולם משויכים וקוראים לאברהם אבינו כאבא. ומשם אנחנו נראה אור מאוד מאוד גדול שלוקח את הכדור אור שלנו ומעלה אותנו לירושלים של מעלה, הירושלים הגבוהה באנרגיה החזקה שנמצאת שם. ואנחנו ממש נכנסים לירושלים של מעלה. אנחנו נמצאים בהיכל הכניסה. המלאכים שנמצאים בהיכל הכניסה הזה מבקשים מאיתנו להיכנס לחדר שנמצא ליד, כדי לאפשר לאור שנמצא בחדר הזה לעשות עבורנו כמו התארות מחדש לאורות החדשים שהם רוצים לתת לנו. זה כמו להוריד בגד שאנו לובשים ולשים בגד חדש של שבת. תוכלו לראות איך האורות האלה נכנסים לגוף שלנו גם מבפנים וגם מבחוץ. והאור שראינו כשהגענו הוא אור שונה שאנו עוטפים את עצמנו איתו. ניתן לזה עוד כמה שניות להיות באור הזה. נוכל להרגיש את אנרגיה האהבה שעוטפת את האור הזה. וברגע שאנחנו מרגישים שאנחנו מלאים כמו סוללה שהיא מלאה עכשיו, אנחנו נצא מדלת של החדר בצד השני, והם פשוט מובילים אותנו לחדר התפילה המיוחד שהם פתחו עבורנו. ברגע שאנחנו נכנסים, אנחנו נוכל לראות את כל המהלכים שנמצאים שם. אלה מהלכי התפילה, אשר שומעים את כל הבקשות והתפילות שלנו. אנחנו נוכל לשמוע את המלאכים שמנגנים ושמים צלילים ומילים בחדר הזה. כוח המילה היא כוח הבריאה. כך הבורא יצר את העולם שלנו. הוא יצק וחיבר אותיות למילים, למשפטים, והוסיף צליל קולו. כמו שכתוב לנו בספר בראשית, ויאמר אלוהים ויהי אור. חדר הזה, חדר התפילות, שלכוח המילים, לכוח המחשבה, יש כוח, והיא יוצרת מציאות. אנחנו ניכנס עד המרחב הפנימי שלו, המרכזי שלו. אתם תוכלו לראות הרבה מאוד כיסאות קריסטל בצבעים שונים, כל אחד יבחר את הצבע שהוא רוצה לשבת. הצבע הזה זה מה שמייצג אותו כרגע, בנקודת הזמן הזאת. אנחנו נוכל לראות את האש והמים נמצאים אחד עם השני. אף אחד לא מקבל את השני, הם לומדים להיות ולחיות ביחד, אחד בתוך השני. אנחנו
אנחנו נוכל לראות מעליהם את ספר האורות. כל פעם מחדש אנחנו כותבים בספר הזה את התפילות שלנו. מעל ספר האורות אנחנו נוכל לראות עיגול מאוד מאוד גדול בו אנחנו נוכל למצוא את כל צורות הגיאומטריה המקודשת. צורות שאנחנו אפילו לא יודעים שהן קיימות, אבל הן מסתובבות שם. נוכל לראות את צורות האלף בית העברי בזהב מרחפות. את כל צבעי הקשת שנמצאים שם. ונוכל לראות את קרן האור שמחברת בין האור, השמש והירח, קרן אור שנכנסת פנימה. ומלמטה אנחנו מרגישים את גאיה. מחברים גם את הזכרי וגם את הנגבי. כל אחד שהתיישב מרגיש שהמלאך של התפילה שלו מתקרב ונמצא לידו. המדריכים שלכם נמצאים לידכם גם מאחורנית. אתם מתחברים בצורת 8 אינסופית לתוך המרכז, דרך הלב. אנחנו עכשיו נאסוף את כל האנרגיה של אהבה, אנרגיה האור. אנחנו נשלח המון אור ואהבה למרכז כדי שנוכל לשלוח אותה אחרי זה. בזמן הזה אני בדרך כלל שמה מוזיקה, הפעם בחרתי שלא. אני רוצה שדווקא נתייחד בשקט, שכל אחד יהיה מרוכז כמה דקות. ליצור תמונה ולכתוב את התפילות ואת המילים שלו בתוך הספר. ואני מבקשת לשלוח ולכתוב שיהיה לנו, שהחיילים שלנו ילכו בשלום ויחזרו בשלום. שהחטופים שלנו כולם, גם אם אנחנו לא יודעים את כל השמות של כל אחד ואחד מהם, אנחנו שמים אותם כקבוצה, כאנרגיה אחת, שיחזרו בשלום. אני שמה את מדינת ישראל הקטנה בתוך הספר הזה. כל אחד יכול להוסיף גם תפילה משל עצמו. ואנחנו רגע נהיה כמה דקות בשקט כדי לכתוב את המילים, לשלוח אנרגיה ולקבל אנרגיה מהמרכז. אם מישהו ירגיש צורך לדבר, הוא מוזמן לפתוח את המיקרופון ולדבר. אני רוצה שתרגישו את האהבה הגדלה ועוטפת אתכם. האורות
ממלאים את הכל, את כל החדר. הם בדחיסות מאוד מאוד גדולה, אבל הם בעוצמות. תשמעו את המלאכים שרים קדוש, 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 אדוני צבאות. קדוש, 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 אדוני צבאות. קדוש, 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 אדוני צבאות. תראו את המלאך, מלאך התפילה, שעומד לצדכם, שומע את התפילה שלכם. הוא מרגיש את רטט הלב שמחובר לתפילה. הוא מרגיש את האנרגיה בין התפילה ללב שלכם. את הכוונה הנקייה והאמיתית. תוכלו לראות שהגוון של המלאך שלכם, האור שלו טיפה משתנה, וזה אומר שהוא קיבל את התפילה. הוא שמע אותה. מבקשים ממני להגיד לכם שהיהודים, הנוצרים והמוסלמים הם למעשה מזרע אברהם. כמו שבמשפחות אחים ולפעמים רבים, אבל החמלה והסליחה הם השיעורים הגדולים. עד שלא תהיה הבנה לדבר הזה, לא תהיה אחדות מלאה, תהיה אחדות מפוצלת. אין אחד יותר טוב מהשני, ואין אחד ששולט על השני. כשאנו מדברים על שותפות ואחדות, הכוונה להיות שווים. להיות אחד. זה מה שאנו מצפים מכם. כאשר אתם מדברים על גאולה, האחדות זאת הגאולה. האהבה היא גאולה. אסונות בעולם נגרמים כדי שאנשים יתעוררו. יש צורך להעיר אותם. כדי שתוכלו להבדיל ולראות בעין
את כל מי שמתחפש, את כל מי שנמצא בצללים. אחרת לא תראו אותם ולא תבדילו ביניהם. אנו שולחים כמות של מלאכים מאוד מאוד גדולה מדי יום שנקראים בכדור ארץ האדם כדי לעזור לכם להגדיל את האורות ולהיות עם האורות. אולי אין זה נראה בעין, אבל יותר ויותר נשמות מתעוררות. יותר ויותר נשמות מצטרפות למשפחת האור. גם אם יש כאב ארצי. אנו רוצים להזכיר לכם שעולמכם איננו נבנה ב7 ימים, ב6 ימים ויום השביעי שבתון. אנו בנינו אותו אלפי שנים. עד שהגענו למה שאנחנו מרוצים היום. הגעתם לעידן רגע לפני השינוי. ובכדי להגיע למצב הזה צריך לעשות התאמות. לכן אנו מבקשים מכם להיות אחד עם הלב, עם האור ועם האהבה. אין זה חשוב אם אתם מעטים או רבים בזמן מפגש. חשוב הניקיון והכוונה בין הדיבור ללב. תוכלו לראות את האור והאהבה שאנחנו נמצאים פה בחלל. המון כוח וריפוי נמצא באנרגיה הזאת. מי שרוצה יכולה לפתוח את הכפות ידיים, להרגיש את האנרגיה הכבדה שכרגע נמצאת שם. אנחנו ממש יכולים להרגיש את זה. אנחנו נראה שאת כל האור והאהבה הזאת שאנחנו מרגישים בכפות הידיים שלנו, אנחנו תכף נשלח את זה. ואנחנו הפעם לא נשלח רק את זה כאור, כאנרגיה, כאהבה. הם שולחים ומצרפים לאנרגיה הזאת מלאכים. מלאכים שיהיו צמודים לכל אחד ואחד מהחטופים האלה עד שהם יחזרו, כדי למלות אותם ולתת בהם כוחות. הם שולחים מלאכים כדי להיות עם כל אחד ואחד מהחיילים שלנו.
כדי להיות איתו ולתת בו הרבה כוח ואור במשימה ובמטרה שלו. הם שולחים עוד מלאכים כדי לחזק את המשפחות ואת כל עם ישראל. והם שולחים עוד מלאכים כדי לחזק את כל מי שאוהב אותנו בתפוצות. אנחנו עכשיו נוכל לראות איך הרצפה של המרחב שאנחנו נמצאים נפתח, והאנרגיה הזאת נשלחת ברובה למדינת ישראל, לחטופים, לחיילים, אבל היא נשטחת גם לעולם. לכל המדינות, בכדי שהיא תגיע לעוד נשמות שיוכלו להתעורר ולהתחבר לאור. מלאכים אשר נמצאים בחלל הזה ימשיכו לבקש את התפילות שלכם ולשלוח את האנרגיה של האור, של החמלה, של האהבה. לכדור ארץ האדם. הם מאפשרים למקום הקדוש לשלושת הדתות לחבר את ירושלים של מעלה לירושלים שאנו מכירים, לירושלים של מטה, ולאפשר לאנרגיה הזאת להיות אחת, שמלאכים כל הזמן יוכלו להיות ולהיכנס ולעטוף אותנו. אתם יכולים לראות את השמונה שאתם מתחברים אליו למרכז, מטעינים את עצמכם. אתם יכולים להתנתק ממנו כרגע. אנחנו יכולים להגיד תודה למרחב, למלאכים. ואנחנו נקום. ילוו אותנו החוצה למרחב ממנו אנחנו נכנסנו. למרחב שממנו הגענו. ואנחנו נתגבש חזרה ככדור אור אחד. ואנחנו נחזור בדרך שהגענו. אנחנו נהיה מעל אבן השתייה. ולאט לאט כל אחד יחזור. ויהיה במרחב שממנו הוא יצא, ממנו הוא נמצא. לאט לאט אתם מוזמנים להגיד שוב פעם תודה. לפתוח את העיניים, להזיז את הגוף ולחזור לכאן ולעכשיו.